איך השפה שלנו משפיעה על האופן שבו אנחנו רואים את העולם? לא במובן המופשט, אלא ממש רואים. זה מתחיל בדבר נורא פשוט. כולנו צופים אקטיביים. מה זה אומר? נדמה לנו שאנחנו רואים את העולם בצורה הזאת. אבל האמת היא שברגע נתון, מה שאנחנו רואים נראה יותר כמו זה. זאת אומרת, חלק אחד של העולם אנחנו רואים בצורה חדה, וככל שאנחנו מתרחקים ממנו, אנחנו רואים יותר ויותר מטושטש. אז למה אנחנו לא מרגישים את זה? אחד ההסברים לזה הוא העובדה שהעיניים שלנו כל הזמן נמצאות בתנועה. אנחנו מזיזים את העיניים עד 3 פעמים בשנייה, או אם תרצו, 1,000,000 פעמים בשבוע. באופן הזה אנחנו דוגמים במהירות מידע ממקומות שונים, ומייצרים את האשליה שאנחנו רואים את העולם בצורה חדה. כדי שהתנועות האלה יהיו יעילות, הן לא יכולות להיות רנדומליות. הן מתבססות על מה שמעניין אותנו, או מה שאנחנו מצפים לו בסביבה מסוימת. וכדי להדגים את זה, נסתכל רגע על התמונה הבאה, ותנסו לחשוב על השאלות הבאות. בני כמה אנשים בתמונה? כמה זמן האיש הזה לא היה בבית? מה המצב הכלכלי של המשפחה? חוקר בשם ירבוס שם לב שעבור כל אחת מהשאלות האלה מתקבל דפוס תנועות עיניים שונה וייחודי. למשל, כשהוא שאל בני כמה אנשים בתמונה, העיניים הלכו לגב ולפנים של הדמויות. כשהוא שאל כמה זמן האיש הזה לא היה בבית, אפשר לראות את העיניים עושות הלוך ושוב בין הדמויות, מנסות להעריך את האינטראקציה ביניהן. כשהוא שאל על המצב הכלכלי של המשפחה, לעומת זאת, העיניים הלכו אחורה, אולי גילו איזה פסנתר שהסתתר שם בפינה. הפוטנציאל האדיר של מחקרים מהתחום הזה הוא בכיוון ההפוך. האם מתוך דפוס תנועות העיניים שלכם נוכל להבין מה מעניין אתכם ברגע מסוים? למשל, כשמראים את התמונה הזו לאנשים, אפשר לזהות 2 דפוסי תנועות עיניים שמבדילים בין 2 קבוצות שונות של בני אדם. ואולי אתם יכולים לנסות לנחש לבד מה ההבדל בין הקבוצות. אז אנחנו רואים שתנועות עיניים יכולות לגלות לנו מה מעניין אתכם ברגע מסוים, גם כשאתם אולי לא כל כך רוצים לחשוף את זה. יותר מזה, תנועות עיניים יכולות לגלות לנו מה רמת המומחיות שלכם בתחומים שונים. למשל, כשמראים לצלמים תמונות או לשחקני שחמט את לוח המשחק, אפשר לראות הבדל בדפוסי תנועות העיניים של אנשים שהם מומחים בתחום לבין אנשים שהם מתחילים. הבדלים כאלה בתנועות העיניים אנחנו מזהים גם בתחומים שבהם מומחיות היא קריטית, כמו טייס או רפואה. אפשר במובן הזה להציע להשתמש בתנועות עיניים כאיזשהו כלי להערכת רמת המומחיות. ואם ככה, למה לא ללכת לתחום שבו כולנו מומחים, השפה שבה אנחנו קוראים וכותבים? כשאנחנו מסתכלים איך אנשים שדוברים שפות שונות שונים זה מזה בתנועות העיניים, אנחנו רואים שהרבה פעמים, במקרים שבהם נצטרך לקבל החלטה, אנחנו נקבל אותה על סמך כיוון הקריאה שאליו התרגלנו. למשל, כשאנחנו סורקים תמונות או מסתכלים על מערכים כמו זה. במצבים כאלה נראה שנבדקים דוברי עברית יעשו יותר תנועות עין מימין לשמאל, ודוברי אנגלית יעשו יותר תנועות עין משמאל לימין, בהתאם לכיוון הקריאה שלנו. מה שאנחנו רצינו לבדוק במחקר שלי, זה אם גם במצבים שדורשים תגובה מהירה, אוטומטית, אנחנו עדיין נבחין בהבדלים כאלה בין דוברי שפות שונות. כי אם כן, זה יוכל ללמד אותנו שהשפה שבה אנחנו קוראים לאורך החיים, לא רק לימדה אותנו באופן תיאורטי איפה ההתחלה ואיפה הסוף, אלא גם ממש השפיעה על האופן שבו המוח שלנו מאבד מידע ומגיב אליו. אז מה שעשינו זה את הדבר הבא. ביקשנו מנבדקים לעקוב עם העיניים אחרי נקודה שזזה במרחב. הנקודה הזו זזה במהירות לשמאל או לימין. זה משהו שאנחנו אמורים לעשות בצורה אוטומטית. כשאובייקט זז במרחב שלנו, אנחנו ישר רוצים להסתכל לכיוונו. לכן, אפשר לטעון שאולי לא נצפה לראות הבדלים בין דוברי שפות שונות או בין ימין לשמאל. ובכל זאת, מה שמצאנו הוא זה. נבדקים דוברי עברית הגיבו מהר יותר כשהשינויים התרחשו בצד ימין של העולם. נבדקים דוברי אנגלית לעומת זאת הגיבו מהר יותר כשהשינויים התרחשו דווקא משמאל. זאת אומרת, כל אחת מהקבוצות הגיבה מהר יותר כשהשינויים התרחשו באזור בעולם שממנו היא מתחילה לקרוא. מה זה אומר? יכול להיות שהשפה שאנחנו קוראים בה כל החיים לימדה אותנו להיות רגישים יותר או קשובים יותר לצד אחד של העולם. אם זה נכון, אנחנו כחוקרים נוכל לנצל את הידע הזה כדי לבחור איך להציג לכם מידע, בצורה שאתם תתפסו אותו מהר יותר, תאבדו אותו טוב יותר, אולי אפילו תזכרו אותו בסבירות גבוהה יותר. כל מה שנצטרך לשאול הוא, באיזה שפה אתם רואים?